32 חדר. שלמה אני קווה. שלמה! 4, 3, 2, 1.
מתחיל הברגן. Thank you.
מה יש לו? כאבים.
אחי, אסור מפה. אסור מפה אחי. אז זה הקו אחי, תראה את החצים. סליחה אח שלי? אהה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 
אסף, יא בן זונה. עדיף בארד. הכל בסדר?
וואה. Yeah.
קח ימינה אחי. Yeah.
דווקא פה.
חבר'ה, אם אפשר לפנות, אני יודע. תן לו לעבור. לא, הכל בסדר. תן לי רק מקום, אני כבר אסתדר. אנחנו לא באותו המקצוע, אז הכל בסדר. אח שלי, אם תזוז טיפה ימינה, אני אעבור. לא, שתעבור, תיקח טיפה ימינה. יהיה בסדר. חבר'ה, יש מצב אתם מפנים? אחי, אם אתה יכול לקחת טיפה אחורה, אני אקח תנופה.
הבנתי. גם לך אם צריך, לא קרה כלום. חמוד. go back. תראו איך אני עובר שם. אין לו מסביר. אני מחכה לבחור. אפילו תקדם טיפה. גבי, מה קורה? איך המסלול? פגר, אה? אסף קיבל הרבה קללות בטח היום, אה? אתה מהמברכים. אחי, הפנס שלך מנותק? הפנס שלך מנותק בדיפולט. חבר'ה, אני רוצה לעבור. יש מצב אתה מגיע לפה? אחי! תנימה, פה! גם תנימה. בוא לפה ואז תלך לפי הקוליס. תנטרל ראשי ריקה, סאחי. בדיוק. סאחי, תנטרל ראשי ריקה, אנשים יזוזו. מה אחרי? ברגע חשבתי שלקחת לי את המשקף. סליחה שאני שם עליו רגליים. Yeah.
בסדר? מצב את הגלגל טיפ טיפה ימינה. בדיוק מתאים לנתיב הזה, גל. מהמקום איפה, איך שאתה עומד לא תעלה בחיים. אני רוצה לדבר לפה.
מה הולך פה? אחי לפניך, אני בהקפה השנייה. מצב לעקוף? סע, סע, בסדר. וואי, גמור. אז אני יכול לעקוף, אחי? כן, הכיוון לשם. כן. לעקוף. אני רוצה אבל לבוא ככה. אם אפשר, רק אם אפשר. אם זה לא מפריע. יש משם עלייה? צריך פה תנופה. מפה? זה התחלף את החלטה. לא, זה בסדר, חכה אחי. כן, אני אנסה מפה. אני
וואי, אח שלי, הכי סליחה בעולם. סליחה אח שלי. איזה זין. גמרו פה את העלייה. איזה קטע קשה זה. תודה אחי. אתה צריך עזרה או שג'ין עוזר לך? תודה. נראה שאתה בשני כבר, אה? כן.
איזה מיותר. בוא ננסה אותה. Yeah.
מאיפה באת? אה? מאיפה באת? ראיתי שאין סס, אני חזרתי לא, אבל אני בחוץ כבר, אחי. אה. הבנתי. אין בעיה. זהו, לא? בואי החיה, בואי. ניצחתי. שעה ו-12, אתה מקום ראשון. אני יודע. לא, זה טוב לך. שעתיים ו-13. הקפה ראשונה, שעה 44 שניות. אתה יודע כמה עיקפתי?